What is Yunch? Yunch is Yunch. ארוחה בקטנצ. יהיה לך מאנץ, מיקס יופלה עם קראנץ. לא לאנץ ולא קראנץ. פשוט יאנץ. עם כפית. מובנץ. יאנץ is Yunch. ארוחה בקטנצ. יהיה לך מאנץ. מיקס יופלה עם קראנץ. זה לא לאנץ. זה לא בראנץ. פשוט יאנץ. עם כפית. מובנץ. יאנץ is Yunch. ארוחה בקטנצ. יהיה לך מאנץ. מיקס יופלה עם קראנץ. זה לא לאנץ. זה לא בראנץ. פשוט יאנץ. עם כפית. מובנץ. בא לכם ארוחה בקטנצ'? צאו ליופלה יאנץ', הכפית כבר בפנים. מובנץ'. יופלה, באנו לענות. יאנץ'.